כדי ליצור לחץ על ההתאחדות לכדורגל להשלים עם ההחלטה שלנו, החתמנו 80 חברי כנסת, 80 מתוך 120, שהיה... אני זוכר את פנחס ספיר יושב במרכז המזנון של הכנסת, והילדים, זה יוסי ואני, הקדנציה הראשונה שלנו, רצים ואוספים חתומות, וזה הוא כל הזמן שואל, נו, מה, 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 בואו, תראו לי, תראו לי, תראו לי, וכו'. בסוף ניגשתי למנחם בגין, ואמרתי לו, מר בגין, תראה איזה כך וכך תחתום. אז הוא אומר לי, איוד בני, אני לא חותם על פטיציות. אז הוא אומר, בגין, גם קבוצת ביתר שלנו, שהקהל שלנו כל כך אוהד אותה ומזדהה איתה, הם יזכרו את זה בעתיד. אז אמר לי, איוד בני, הם יצביעו כמו שצריך, לא קשור, לחתום לא חתום, הוא לא חתם, והם יצביעו כמו שצריך. הוא הבין משהו שאני אז עוד לא הבנתי.